בוא נראה מה יש לך להציע לי היום, מאדים. וואו, איזה קול! What the fuck? כנראה אני סתם דמיין. ציון, הבאת לנו את הבחור? כן, הפקד! זה הוא שכתב את השיר? כן, הפקד זה הוא! בוא נראה את המניאק. רגע, אתה לא מתופף? אני כן. אז קח, תנגן את השיר. איזה שיר? מאדים בתימנים, יא מניאק. נגן! אבל אני המתופף. מה אכפת לי? סתם את הפה! נגן! מצגת חלל חיזרים, תימנים במדים.